חברה שלי שולחת לי הודעה, וואי אחותי את לא מבינה מה קרה אתמול, איך אני אוהבת ריחולים, איך אני אוהבת ריחולים, טוב היא כתבת לך טוב אבל אני אספר לך אחר כך. לא, את לא יכולה לעשות את זה לרחלנית, את לא יכולה. הנה לכם שלוש דרכים לנצח אישה בוויכוח. אחד, לבכות לפני שהיא מתחילה לבכות. שתיים, לשחק אותה מת. שלוש, למות באמת. אם ולא יודע, אתה מתלבט, לא יודע איזה אופציה לבחור, אני אישית מעדיפה את אופציה שלוש. בנות, תזכרו, גברים זה עם פשוט. אם תגידי לו, אני לא צריכה כלום, מאמי, לא יהיה לך כלום, מאמי. אני פונה לכל האנשים העשירים במדינה שלנו. מאיפה? מאיפה? תסבירו לי מאיפה כל הכסף שלכם. ואל תגידו לי, זה מעבודה קשה. הייתי שמה, אין. אתמול ראיתי סטורי טיים של מישהי שבוכה, שמנצלים אותה כאילו רק לטיקי טקה, כאילו סמך חוף סמך. תסתכל את הסטורי טיים שלה, ואני אומרת, בוא נה, היא חתיכת מטומטמת. תגידי תודה שמנצלים אותך רק לזה, אותי הוא מנצל לכביסה, לכלים. לספונג'ה, את הקניות אני עושה לבד. מזל שהוא מוריד את הזבל המניאק.